טוב, בחור אחד שלח את השאלה המעניינת הבא אל הגאון רבי יצחק זילברשטיין. זה זמן רב שמאוד רציתי לחוות את חוויית הטיסה בשמי הארץ ולצפות מהאוויר במרחבים הקסומים של ארץ חמדה שהנחיל לנו אבינו מלכנו. יום אחד החלטתי לנדור שאם תסתדר לי טיסה בשמי הארץ וחינם אתרום סכום מסוים לצדקה לתופעת קופת העיר. ובכן, במאה החופש עשיתי לטיול עם חבריי, במהלכו נפלתי לבדי עמוק ונפצעתי. אחר שאמבולנס אינו יכול להגיע לשם, נחו לי מסוק של מגן דוד אדום כדי שיפנה אותי לבית חולים. במהלך הטיסה ישבתי במסוק והתייסרתי מאוד מכאבים מחמת השבר ברגלי. אבל עם כל זאת, אשר הבאתי ימינה ושמאלה הייתי אחוז התפעלות ומורגש, כן, ומרוגש מחמת הצפייה לנוף המרעים של ארצנו הקדושה. פתאום נזכרתי בנדר שייתן צדקה במקרה שזכה לטיסה בשמי הארץ. שאלתי, איפה, האם צריך אני לקיים את נדרי לצדקה לאחר הטיסה בשמי הארץ במסוק שהוביל אותי לבית חולים? לא, זה לא הכוונה של משהו. הכוונה של טיול, אתה אומר. של הנאה, בתוך כאילו... כן, היה לו הנאה, אבל שאלה... אתה אומר, השאלה אם הוא התכוון לטיול. אבל הוא לא אמר על טיול דווקא, הוא אמר שאני... אבל לא בדיוק חינה, אל תשכח, הוא צריך לשלם את זה, עד שקופת כבר ישלמו את זה. טוב, בוא נראה את ה... לא, אבל לא העניין של שלמו, היה במטוס, היה בשמיים, גמרנו רעה. צריך לשלם את הנדר או לא? לא צריך לשלם. הגאון רבי יצחק זילברשטיין, תשובה. הגאון רבי יצחק זילברשטיין שליט הפשט השאלה על פי הנאמר בשכן ערוך י' סימן רשות ח' סימן א'. כל הנדר. הוא נדר שמה? הוא נדר שאם הוא יהיה, שהוא יעשה טיול בשמי, כאילו בשמי, בידי מטוס, כן? בחינם, או מטוס, או בחינם, בלי כסף, אז הוא יתרום, צדקה. כן? טוב, ילד, אני יודע מה. הגאון רבי יצחק זילברשטיין פשט את השאלה על פי הנאמר בשכן ערוך, י' סימן רשות ח' סימן, סימן א'. כל הנודר הוא נשבע. רואים דברים שבגללם נשבע או נדר, מברים על הרקע והסיבה לנדר. ולומדים מהם לאיזו כוונה התכוון הנודר. הולכים אחר העניין, ולא אחר המשמעות. לא אחר המשמעות הדיבור. לכן, גם במקרה שבננו, עלינו לדעת את כוונת הנודר, שוודאי התכוון לנדור על דעת שיזכה בטיסה כזו שיהנה ממנה, שישב במטוס, ואיפה מרווח, נורמלי, ויצפה על הנוף של ארצנו הקדושה, אך לא התכוון לטיסה במצב שאליו נקנה, סליחה, טיסה לבית חולים מתוך סבל וכאבים עזים, מחמת הפציעה. אולם כשיצאתי את ה... כך אומר, הרב זילברשטיין הציע את השאלה לפני מרן הרב גאון קניבסקי, שליטה, זכר צדיק וקדוש לברכה, נהנה מרן ואמר, גם טיסה זו היא בכלל טיסה בשמי הארץ, לכן צריך הבחור לשלם את נדרו. חזק וברוך.